זה קטע בילט אין. יש פה בעלת האחראית פה על המקום, היא חובבת כלבים, יש לה פה איזה 18 כלבים, וצר לי, מישהו זה מפריע לו, זה כנראה גזירת גורל, אין לנו מה לעשות עם זה כרגע. אביב או שולטים לאכול? אה? הם מורבים או שולטים לאכול? לא, הם פשוט צריכים את החיצומי הזה ו... בסדר. טוב. אז אנחנו נמצאים במכון לחקר המדגה או חקר הדייג בטנטורה של משרד החקלאות. אתם יכולים לראות שיש לנו פה, שהמבנים פה בסך הכל הם מבנים לא חדשים. אפשר גם להבין ולראות שזה לא בדיוק נראה כמו מבנים שמדינת ישראל תכננה אותם או איזשהו, לא יודע מה, איזשהו משרדי ממשלה, לא נראים ככה בדרך כלל. זה מבנה עתיק, ישן יחסית, והוא שימש כבית הספר של הכפר טנטורה. מעניין לומר שמי שבנה את המבנה הזה, ולא רק אותו, אלא גם עוד מבנה אחד עוד יותר מרשים ממנו שנראה בהמשך הסיור, זה הברון רוטשילד. הברון רוטשילד תכנן כאן איזשהו מין מושבה של דייג בשלב הראשון. לברון היה תוכניות להביא לכאן חקלאים, יהודים, שילמדו את אמנות הדייג וינסו להכניס גם את הענף הזה כחלק מענפי הייצור החקלאים של המושבות. וכאשר הפרויקט הזה נכשל, כן, אז הוא בעצם משתמש בחקלאי טנטורה או בפועלי טנטורה כדי לקדם כל מיני אינטרסים נוספים של הברון רוטשילד באזור החוף, אם זה בסלילת כבישים ואם זה בייבוש ביצות. חלק מהעניין הזה זה שיתוף פעולה עם הפלחים בכפר בתחילת המאה הקודמת, ובין היתר זה גם בניית בית הספר, המבנה הזה ששימש כבית הספר. מתי? אני אגיד לך שנה שהוא נבנה, אני לא יודע, לא מצאתי איזושהי אינדיקציה כתובה מדויקת. אנחנו מדברים על כנראה איפשהו בתחילת המאה ה-20, עשור הראשון או השני של המאה ה-20, הוא נבנה כאן לטובת המקומיים. אמרנו, אחרי שמיזם מושבת הדייג קצת נפל. צריך לומר שבאזור הזה זה קצת פחות מוכר, סיפור שאנחנו ממש לא נפתח אותו היום, אבל בעיקרון הברון רוטשילד, נכון שיש לו פה כמה מושבות משלו, כאילו משלו, זיכרון יעקב, בת שלמה, מאיר שפיה, בהמשך גם בנימינה. חבר אגב היא ממש לא מושבה של הברון רוטשילד, זה מושבה של ההפך, לאורך כל הדרך הדגישה את העצמאות שלה. אבל במקביל לברון יש פה כמה פרויקטים קטנים יותר או רעיונות, רובם הגדול לא הצליחו ולא הבשילו, כן? כדי לייצר עוד כל מיני אלמנטים נוספים של פרנסה, אם זה המסגגה שנגיע אליה בהמשך, מפעל המסגגה שהיום זה מוזיאון, נבוא לעמוד לידה בהמשך, ואם זה נושא בג'יסר א-זרקא וייבוש הביצות, וגם טנטורה היא חלק, אמרנו, מכל מיני פרויקטים שהוא רצה להרים פה, ובחלקם הצליח, בחלקם זה כאילו קרה קצת אחרת מה שהוא תכנן, ואחד מהם זה טנטורה, ושוב פעם זה נושא בפני עצמו שכרגע לא ניכנס אליו, אבל טנטורה היא בהחלט עוד נקודה על מפת המאמצים של הברון באזור הזה. לפני שנדבר באמת על הקרב הספציפי שמתרחש בגזרה הזאת, אני רוצה רגע לקחת אתכם שנייה בכלל אל התמונה הגדולה של מלחמת השחרור. מלחמת העצמאות בגדול מתחלקת לשניים, אנחנו מחלקים אותה, מקובל לחלק אותה לשניים, נכון? יש לנו את החלק הראשון, אפשר להגיד שהמלחמה מתחילה יום למחרת הכרזת האום. נכון? כ"ט בנובמבר 47, כבר למחרת, מי שמכיר את הסיפור שם, פיגוע בצומת מה שהיום מושב נחלים, ובעצם המלחמה מתחילה ויוצאת לדרך. אבל אנחנו מחלקים את המלחמה לשניים, כמה שצריך להבין שיש לנו פה, זאת אומרת, החצי הראשון וחצי השני הם שני עולמות שונים לגמרי. החצי הראשון, מכ"ט בנובמבר ועד ה' באייר, 14 למאי, כאשר יכריז בן גוריון על הקמת המדינה. והחצי השני יתחיל לאחר מכן. למה להכרזה של בן גוריון באיזה חדר קטן ברחוב רוטשילד בתל אביב יש משמעות גדולה מבחינה צבאית? כיוון שכל עוד בן גוריון לא מכריז על הקמת המדינה, או יותר נכון, כל עוד לא מגיע התאריך שבו הבריטים מסיימים את המנדט הבריטי בארץ, אז יש פה בריטים. וכשיש בריטים, אז האויב הוא מסוג מסוים. זאת אומרת, אתם לא מתארים לעצמכם שצבאות ערב, צבאות ערב הסדירים יפלשו לארץ ישראל, שכרגע היא טריטוריה בריטית. כי לערבים אין מלחמה בבריטים, יש מלחמה ביהודים. הבעיה שלהם זה אם ברגע שהבריטים יצאו ותקום מדינה, או אמורה לקום מדינה יהודית,
זה מה שמפריע להם, ולכן בשלב הראשון האויב, בחצי שנה הראשונה, בחצי, אני אקרא לזה, בחלק הראשון של המלחמה, האויב הוא לא צבאות ערב. האויב, מה שאנחנו קוראים, במילה אולי לא כל כך יפה, ולא כל כך הולמת גם את המציאות בשטח, הכנופיות. כלומר, כל מיני צבאות סדירים יותר או פחות, אבל לא צבאות ערב הרשמיים. הערבים לצורך העניין לוקחים איזשהו, כל מיני גורמים מצטיינים בתורת הלחימה, שיש להם קבלות טובות יותר וטובות פחות, הכי מפורסם שבהם זה פאוזי אל-קאוקג'י, הוא לא קשור לאזור שלנו, לגזרה שלנו, אני רק אומר, הם מקימים צבא משום מקום שנקרא צבא הצלה, בעצם זה הליגה הערבית מקימה אותו, אבל במקביל בשטח פועלות כל מיני יחידות מאומנות יותר, מאומנות פחות, זה בעיקר פחות מלוכדות, ולא תמיד עם בעלי אינטרס אחד, משותף, וזה החלק הראשון של המלחמה. החלק השני של המלחמה יכניס אותנו כבר באמת אל מול צבאות סדירים, כאשר הצבא המצרי פולש בסוף מאי, הצבא הסורי פולש בתחילת יוני, בהמשך יגיעו לכאן גם כוחות עיראקים, וכמובן ירדנים, ככה ש... ואפילו צבא לבנון באיזשהו קרב אחד בגליל העליון, וזה כבר סיפור אחר לחלוטין, וזה כבר שלב יותר מורכב במלחמה. בזמנו, ההיסטוריון הצבאי מאיר קפאיל, זכרונו לברכה, בנה גרף מאוד מפורסם, שבו הוא פחות או יותר מתווה לנו את מהלך המלחמה מהזווית שלנו, כן? כל פעם שהגרף יורד, אתם רואים פס אדום, זה כאילו מצבנו מחמיר, וכל פעם שהוא עולה, אז הפס הוא בצבע כחול, כן? אתם יכולים לראות שמכ"ט בנובמבר, אני לא יודע איפה לעמוד וכולם יראו, אבל מכ"ט בנובמבר, נכון? עד פחות או יותר סוף חודש מרץ, הגרף כל הזמן בירידה. מצבנו בשטח מורע. זה מתחיל בנפילת שיירת הלמד וכל מיני כאלה, אירועים כאלה ואחרים, בעיקר בתוך ירושלים, וזה מגיע לשיא בחודש מרץ 48, חודש שלושת השיירות, נכון? שיירת יחיעם, בני דניאל, שיירת חולדה שנופלות, והמצב בשטח, כמובן זה רק דוגמאות, כי יש פה המון המון אירועים נוספים בשטח, ומצבנו מגיע כמעט לשפל. זה לא ציר שפל. המצב משתפר אמנם בסוף מרץ, תחילת אפריל, יוצא מכמה מבצעים שיוצאים לפועל, ושוב פעם יגיע אולי לאיזשהו שיא בימי הכרזת המדינה, אבל מרגע שבן גוריון מכריז על הקמת המדינה ב-14 למאי, מאותו רגע אמרנו פולשים צבאות ערב, והמצב מחמיר מאוד. הצבא המצרי פולש מדרום, מתחיל לקבל או לקחת לעצמו יותר ויותר מאחזים בשטח, צבא שיש לו גם חיל אוויר, צבא שמגיע בכוחות הרבה הרבה יותר גדולים, וגם צבא מאומן יחסית, כן? והתוצאה היא התחלה של נפילות של יישובים בדרום, ובמקביל בצפון הצבא הסורי פולש, עובר את הירדן, לוקח את בני המושבה משמר הירדן בשבי בתחילת חודש יוני 48, העיר העתיקה בירושלים נופלת, לטרון בפעם אני יודע כמה הקרבות נכשלים וכו' וכו', עד שאנחנו מגיעים אל איפשהו בתחילת חודש יוני, כאשר אולי ברגע הכי מתאים, כמעט בשפל, אתם רואים, השפל הזה שם אותנו בנקודה אפילו יותר נמוכה, על פי הערכה של מאיר פעיל, אפילו יותר נמוכה מאשר חודש שלושת השיירות שהיה נראה בכלל שהמדינה כבר לא תקום יותר. אז הנה, בסוף מאי מצבנו אפילו חמור יותר, תחילת יוני. וזה היה הרגע שבו מגיעה הפוגה הראשונה. הפוגה הראשונה מכניסה אותנו, אפשר להגיד, זה ממש חמצן קריטי לנשימה. מאוד יכול להיות שאם לא מצליחים להכריז על הפוגה הראשונה בתחילת יוני, עוד כמה ימים, עוד כמה שבועות של לחימה, וכל הסיפור הזה כבר היה בלתי הפיך לרעתנו כמובן. למזלנו בתקופה הזאת של ההפוגה, שנמשכה בערך כחודש, צהל מצליח להתארגן על עצמו. אם זה בשיירות של נשק ומחיל האוויר, ואם זה בכוחות ולאמן מחדש את הכוחות, ואם זה להסדיר מחדש יחידות, ובאופן כללי להקים את צהל, כי אתם יודעים שבעצם עד אז, בחלק הראשון של המלחמה, מי שנלחם פה היו בעיקר יחידות, אמרנו, של פלמ"ח ואצ"ל ולח"י וכו', וזה עוד לא צה"ל אחד. ואם היה שלב שבו אפשר להתחיל לדבר על צה"ל, זה צה"ל של אחרי ההפוגה הראשונה, שסוף סוף מצליח להתארגן לעצמו ולהתחלק ליחידות קצת יותר גדולות. השינוי נותן את אותותיו במה שאנחנו קוראים קרבות עשרת הימים. קרבות עשרת הימים זה כינוי לתקופה שבין 9-18 ביולי. באותה תקופה מה שקורה זה סדרה של מבצעים
שמשפרים מאוד את המצב מבחינתנו. הבולטים שבהם הם מבצע דני, באזור רמלה לוד, מצד אחד, שפותח לנו בעצם את הדרך, נקרא לזה את אזור שפלת החוף, את השליטה ברכסי הכורכר המרכזיים ששולטים לכיוון עמק הילון, והמבצע החשוב האחר הוא מבצע דקל בגליל התחתון, אזור נצרת, צומת גולני, ובעצם פורט לנו כמעט את כל הגליל התחתון, וכאן עוד פעם, נותן לנו קצת אוויר לנשימה, בהמשך גם יהיו מבצעים נוספים אל מול הצבא הסורי בגזרת הצפון, אבל זה איזשהו שיפור שמראה על מגמה שמתחילה להשתנות, ואז מגיעה ההפוגה השנייה. ההפוגה השנייה מתחילה מוכרנת, נדמה לי, ב-18 או 19 ליולי, 48, ותזכרו את התאריך הזה, בסדר? נגיד 19 ליולי 48, הפסקת אש, הפוגה בחסות האום, הפוגה שנייה. רקע כללי מאוד. אני עכשיו לוקח אחורה, ורוצה להגיד עוד שתי נקודות רקע חשובות. נקודה אחת, חטיבת אלכסנדרוני. היא בעצם הקליינט העיקרי שלנו היום מהצד שלנו. וזו חטיבה שמורכבת בעיקרה מבוגרי אצ"ל. לא רק, אבל בעיקר מבוגרי אצ"ל. כאשר החטיבה הזאת קודם כל מוקמת, מפקד החטיבה הראשון היה תת-אלוף, דן אבן. לימין תת-אלוף או אלוף אפילו, אבל באותה שלב כמובן אלוף משנה, דן אבן. וזו היחידה שקודם כל השם שלה מעיד אולי יותר מהכל על התפקיד שלה. זו היחידה שנמצאת, הגזרה העיקרית שלה היא הרצועת החוף פחות או יותר עם קצת נטייה מזרחה. אפשר להגיד שמאזור תל אביב, אולי אפילו קצת דרומה, מאזור לטרון, לא כולל, ועד מורדות הכרמל. כאשר באמצע, פחות או יותר באמצע גבולות הגזרה האלה, נמצא נחל אלכסנדר, שמכאן שם החטיבה, חטיבת אלכסנדרוני, מפה מגיע השם. וזה אומר שחטיבת אלכסנדרוני בעצם קיבלה את המשימה, לכאורה משימה לא מאוד, נקרא לזה, כאילו לא מאוד אטרקטיבית, והסיבה הפשוטה שזה אזור שבאופן כללי רובו היה מורכב גם ככה מיישובים יהודיים, אזור רצועת החוף שלנו. היה כבר, היו פה הרבה יותר יהודים מאשר ערבים, אבל מעבר לזה, עוד פעם, זה בעצם זה יחידה, זה גבולות גזרה שכולם, כולל כולם, היו כבר חלק מהמדינה היהודית גם ככה, על פי החזת האום. כלומר, לא היו צריכים לכבוש אזורים אחרים. לא היו צריכים להגדיל את שטח המדינה, זה כבר נועד ליחידות אחרות, בעיקר באזורים מזרחיים יותר, בארץ, או צפוניים, או דרומיים יותר. כן? זה לא אומר שבפועל אלכסנדרוני לא השתתפה בקרבות כיבוש מעבר לגזרות האלה. הם הגיעו, הם השתתפו אחר כך בלטרון, והיה להם קשר גם למבצע עובדה בסוף המלחמה באילת, והיה להם עוד כהנה וכהנה גזרות, הם השתתפו בעשרות קרבות, אבל גבולות הגזרה שלהם הם גבולות המותניים הצרות של המדינה. מהחוף עד למרגלות ההר, פחות או יותר, כאשר הגזרה הצפונית ביותר שלהם, זו הגזרה שלנו פה בדרום הכרמל. כאשר היחידה עצמה מחולקת לכמה וכמה גדודים, באותם ימים התפיסה הייתה, בעיקר על היחידות שהוקמו בעצם מהשטח, על ידי אנשי אצ"ל, על ידי אנשי מחתרות, שכל גדוד מורכב מבני משקים באזור שלו. כלומר, גדוד 31, פחות או יותר החבר'ה שהגיעו מזיכרון עד לאזור חדרה, גדוד 32, חבר'ה שהגיעו מחדרה ועד האזור של כפר עזר, גדוד 33, חבר'ה שוב פעם מגיעים מצד יותר מאזור גוש דן שלהם, מה שאנחנו קוראים היום גוש דן, גדוד 35, שהוא גדוד שיוקם מאוחר יותר, והוא גדוד שכמעט כולו הם בעצם ניצולי שואה, שעולים לארץ ישראל, נמצאים בארץ שבועות ספורים ונזרקים אל הלחימה. ויחד עם היחידות האלה, ישנה יחידה נוספת שנקראת חין. חין? חיל משמר. זו הייתה יחידה שבאה לחמו, או אפילו הייתי אומר, לא בטוח שהמילה היא לחמו, חיילים מבוגרים יותר. התפקיד שלהם היה לשמר את המצב בשטח. כלומר, הגיע אחד הגדודים שהזכרתי קודם, כבש שטח מסוים, שחרר שטח מסוים, ועכשיו צריך לעבור למשימה הבאה שלו, בינתיים מי שצריך להחזיק את השטח. אז כאן מביאים את החבר'ה האלה, אפשר לקרוא להם הגה או כל מיני שמות אחרים, הם תפקידים כרגע לתחזק את השטח הכבוש בפועל, כדי לאפשר ליחידות הלוחמות יותר לעבור הלאה. בואו נצטמצם עוד יותר לגזרה שלנו.
הגזרה שלנו, בגזרה שלנו קורים כמה אירועים חשובים ערב מבצע נמל. האירוע החשוב ביותר קורה ערב חג הפסח, ואני מזמין אתכם לסיור שיעשה חגי שטרן ידידנו ביום שישי, מסביב לסיפור של כיבוש חיפה. כן? כיבוש חיפה, עוד פעם, בימים ספורים לפני חג הפסח, נדמה לי 23 לאפריל, זה היום העיקרי. 21. 21 אתה אומר? כן, אתה אומר, אוקיי, 21, 22, אתה אומר 23 זה כבר היה, כבר ה... זה כבר היה... כן. זה היה י"ד. זה כבר, אוקיי, זה ערב חג, אוקיי. אז אמרנו, 21, 22, בואכה 23 לאפריל, חיפה בידינו. וזה דבר חשוב, כי חיפה היא כמובן העיר החשובה הגדולה ביותר באזור, 130 אלף תושבים, חצי יהודים, חצי ערבים. הכיבוש בעצם מייצר נהירה המונית או בריחה המונית, או יש כאלה יגידו אולי אפילו גירוש כלשהו כזה או אחר, לא ניכנס פה לדיון הזה, תלכו לסיור של חגי. וחיפה, העיר הגדולה בצפון בידינו. אבל, צריך לזכור שזה לא מספיק. אנחנו יודעים כמה במלחמת השחרור היה תפקיד אדיר וחשוב, לא רק אל נקודות היישוב עצמן, שעליהן כמובן בן גוריון לא מוכן לוותר אף פעם, יישוב קטנה ככל שתהיה, נקודה קטנה ככל שתהיה, אבל אל הדרכים שמובילות אליה. וקיבלתם דף מקורות, או נשלח לכם דף מקורות בוואטסאפ. מי שאמר לי שחסר לו, שיגיד לי עכשיו. נדעו כמה יש לי. תסתכלו מקור... מה שיש לי עכשיו זה כבר דף אחר. לא, אם אין אני אסתדר, רק אם יש. לא רואה כרגע. לא, זה כבר דף אחר. אולי אני צריך לקחת בתיק משהו. כרגע אין לי פה? אפילו לי אין, את שלי, אבל בואו נראה רגע. אולי יש לי עוד אחד פה. אז מקור מספר אחד, לא, לא, דפים אחרים. אבל תסתכלו בכל היותר בוואטסאפ, שלחנו לכם את זה שוב, נראה לי שקודם עירן שפה את זה שוב. אז תראו, מקור מספר אחד, לקחתי מההיסטוריון נתנאל אורך, אחד מהחוקרים החשובים של מלחמת העצמאות, והוא כותב כך: מבחינה צבאית השיגה היוזמה הערבית שראשיתה למחרת החלטת החלוקה את מטרותיה. הערבים הצליחו לנתק יישובים יהודים וכן הצליחו להביא למצב שכל היישוב היהודי בארץ היה למעשה טלאים טלאים, גזרים גזרים. הכבישים המרכזיים לא היו בטוחים לתעבורה. הכביש מירושלים לתל אביב היה מנותק, וכן מירושלים לגוש עציון, מירושלים לצפון ים המלח, מירושלים לנווה יעקב ולעטרות, הכביש מתל אביב לנגב היה מנותק הפוך, והכביש מתל אביב לחיפה היה תחת סיכון מתמיד, לא היה אפשר לעבור ממערב לכרמל. ונסעו אז דרך ואדי מילך כדי לעקוף את המשולש הקטן שבכרמל. גם הכביש מחיפה צפון אל הגליל המערבי היה מנותק, כאילו הכביש מעמק יזרעאל לגליל העליון היה חסום בטבריה. אני עוד פעם הדגשתי בכוונה את הסיפור שלנו. תזכרו, חיפה בידינו, תל אביב בידינו, פתח חמץ, יפו תל אביב בידינו. ביניהם, בסך הכל רוב השטח חטיבת אלכסנדרוני בידינו. הבעיה הייתה עם המבואות, או האזור שבין זיכרון יעקב לבין חיפה. כלומר שבין זיכרון לחיפה ישבו כמה כפרים מאוד חשובים על הדרך, ממש על הדרך, ותזכרו שאז כביש 2 שעובר פה לא היה קיים, היה רק כביש 1, כביש החוף, כביש 4, נכון? שממנו באנו, והכביש הזה ישבו עליו כפרים ערבים. מצד אחד, פנטורה, וזה הכפר של הסיפור שאספר עוד מעט, שהוא כפר גדול והחשוב, נקרא לזה, ועשיר יותר, אבל לצידו היו גם כפרים, שלושה כפרים נוספים, שנמצאים קצת יותר צפונית לנו, קצת יותר צפונית מזרחית לנו, על המדרונות של מה שאנחנו קוראים הכרמל הנמוך. בסדר, אחר כך בהמשך נגיע לשם ונבין את המושג הגיאוגרפי הזה. שלושה כפרים, איגזין, היום כרם הערל, עין רזל, היום מושב עופר, וג'אבה, היום ליד, מעל
קיבוץ, היום מי שמכיר את מגדל התצפית של יער עופר, שזה בעצם מעל קיבוץ גבע כרמל. בסדר? שלושת היישובים האלה, איגזים, עין רזל, ג'אבה, אנחנו מכנים אותם המשולש הקטן. למה המשולש? בהמשך תבינו, נבוא לשם, הצורה, הקווים המחברים עליהם נראים כמו משולש. בסדר? אלה כפרי המשולש הקטן, ותוסיפו לזה את הכפר טנטורה. וטירה בצפון. טירה בצפון, אבל טירה צריך לומר, נכון? אבל טירה צריך לומר, היא גם קצת צפונית יותר, וטירה עצמה נכבשה באמצע יולי, או לפני מבצע שוטר. 16 ליולי. מה? פרדיס. כן, אבל פרדיס, כפר פרדיס, היה, בניגוד לכפרים שהזכרתי קודם, היה כפר, אני לא רוצה להשתמש במילה, שאיך שהערבים כינו אותה, קנוע או כל מיני דברים כאלה, אבל איתם כבר היה הסכמים מזמן, שהם לא אומרים, אמרו להם, סגרו איתם כבר מראש, אתם לא מרימים את הראש, אתם תישארו במקום. מי שיעז, כפר שיעז להתרומם ולנסות להילחם, ישלם מחיר כבד מאוד. הפרדיס היו היחידים בגזרה שפשוט לא עשו שום דבר. מה? גם ג'יסר. אבל ג'יסר א-זרקא, צריך להבין, ג'יסר א-זרקא זה בן חורג לגמרי. לא ראו אותם בכלל. הערבים, מלכתחילה הסתכלו עליהם בעיניים מאוד עקומות, כי זה חבר'ה אחרים, זה חבר'ה שהגיעו מאפריקה, עוד במאה ה-19, הם היו נראים אחרת, הם יותר שחורים, הם כאילו... גם עכשיו זה אותו דבר. גם עכשיו זה אותו דבר, כן? הם כאילו הילדים המסכנים, והערבים לא רצו מהם שום קשר, ויותר מזה, אתם בהמשך תראו, שאנשי ג'יסר א-זרקא בחלקם היו אפילו בצד שלנו, יותר מאשר בצד הערבי. כן, ודאי, דבר דיום, כמו שאמר, נכון, זאת אומרת, הם בכלל בתמונה, איתם בכלל אף אחד לא מטפן להם לשום דבר. זה כפר שהוקם על ידי קק"ל. נכון, קק"ל ורוטשילד, כן, אבל... 22? ודאי, אנשי ג'יסר א-זרקא, צריך לומר, היו החבר'ה שיבשו, בפועל יבשו את הביצות, כן? הביצות חדרה הובשו על ידי אנשי ג'יסר א-זרקא, וכפרס הם קיבלו כתוצאה מזה שהברון בנה להם בעצם את הכפר. ג'יסר א-זרקא לתוך העניין זה מושבת הברון, לא פחות ממושבות אחרות, גם אם הוא נראה קצת אחרת, כן. אין רזל זה לא אין איילה, כיוון שאנחנו נגיע לשם, אבל אין רזל, אין איילה נמצא בחוף, נמצא כבר למטה, במישור. ואין רזל זה כפר שהיה במדרון של ההר, אז הוא הרבה יותר קרוב למושב עופר מאשר לאין איילה. הוא בפועל לא זה ולא זה, אבל הוא די קרוב למושב עופר. אין איילה, כאילו לקח את השם, אבל הוא עצמו קצת יותר מרוחק. אנחנו נראה את זה היום בעיניים. בסדר? אז רגע, אז בואו נחזור לסיפור שלנו, ומי שקיבל גם את הדף יכול לראות שיש לנו פה אפילו במקום מספר 2. קטע למשל, לקחנו קטע עיתונות אחד, שסוף פברואר 48, אמנם זה קורה עוד לפני שחיפה נתפסה בידינו, אבל אומר לנו עיתון דבר, כמה פעמים הותקפו אתמול מכוניות יהודיות בקרבת הכפר הידוע עין רזל, לא רחוק מטירה, ב9:30 נפצע הנהג משה מזרחי, הוא עבר לזיכרון יעקב ומשם להדסה, ב10:15 נורו שם עוד מכוניות יהודיות, אך איש לא נפגע. בצהריים נפגעו שני יהודים שנסעו במכונית טקסי וכו' וכו'. ב-3:20 ירו ערבים למכונית מסע בקילומטר 4.5 ליד המחצבה של אבן וסיד, לא נפגע איש. אגב, המחצבה של אבן וסיד נמצאת פה עד היום, מי ששרה אותה בדרך. מה? אפשר לשאול משהו? כן. שהייתה, כשאמרנו, דרך חלופית, דרך בדיגית, אז מה זה היה נורא כל כך שזה... אז בוא תבין למה זה היה נורא. במקום לנסוע 20 קילומטר, אתה נוסע כמעט 100 קילומטר. בדיוק, ואתה מבין את ההבדל, איזה עיקוף היו צריכים לעשות ברגע שהכפרים האלה ישבו על כביש החוף, המשמעות היא שכמו שאתה אומר, במקום לנסוע ב-20 דקות, רבע שעה לחיפה, היה צריך להקיף את כל ודימיך, בעצם להקיף את כל הכרמל, אבל זה לא נגמר בזה. כי הכפר בלד השייך, היום תל חנה נשר, גם סגר את הכביש לחיפה מצפון. אז היה צריך לעבור דרך הקריות, אבל להקיף את כל הכרמל, להגיע לאזור יגור, לא להמשיך דרך בלד השייך, אלא להמשיך דרך כפר עטה, ומשם דרך הצ'ק פוסט ולהמשיך לחיפה. זה חתיכת סיבוב, כן? ואתה חושב שכל התנועה לחיפה עכשיו צריכה להגיע משם, גם מצפון, גם מדרום, דרך הכפר המצ'וקמק הזה. כפר עטה של אז, זה היה בלתי נסבל. זה בעצם מאוד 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 הכביד על כל מערך התנועה לכיוון חיפה. מה? דרך הים. גם אפשרות, דרך הים. עכשיו, באמת, דרך הים צריך לומר עוד שני דברים חשובים. חיפה, עיר נמל, תזכרו, הנמל הגדול שבנו הבריטים כבר בשנות ה-30, בידינו, מצוין, יש לנו גישה לים. קיסריה, גם היא נתפסה, פחות או יותר באותם ימים שבהן נתפסה חיפה, עוד כפר, אמנם לא גדול, כפר בוסני, מוסלמי עם נמל, מי שמכיר את קיסריה
ואת המסגד שיש בקיסריה, אפשר לראות עד היום שם ליד, ליד הנמל העתיק, כן? גם הוא היה כפר מוסלמי, גם הוא ישב על הים, גם הוא היה לו נמל, וגם הוא בידינו. כלומר, במובן מסוים, המוצא לים של הערבים באזור הזה, לא נשאר להם הרבה אפשרויות. חיפה בידינו, הייתה אז נמל שהיו בו לא מעט עובדים ערבים, וקיסריה שהיה כפר מוסלמי עם נמל בידינו. מה נשאר לערבים בגזרה הזאת? לא, אבל עכו הרבה יותר צפונה. טנטורה. טנטורה הייתה נקודת המוצא הימי היחידה שהייתה לערבים בגזרה הזאת. עכשיו, למה זה חשוב? זה חשוב כיוון שאנחנו מדברים על שטח ריבוני ישראלי. כלומר, כל האזור הזה, גם האום מלכתחילה ראה בשטח ריבוני ישראלי, נכון? זה חלק מקווי החלוקה הקלאסיים, כן? המדינה העברית, היהודית, הייתה צריכה להיות פה באזור הזה. אבל מעבר לזה, בפועל היה פה כבר אחיזה צבאית יהודית חשובה. כלומר, הייתה פה את המובלעת של המשולש הקטן, אבל בסופו של דבר, להכניס נשק באופן יבשתי, תחמושת, לוחמים מבחוץ, אמצעי רפואה או חבלה או אפילו מזון, לא היה אפשרי כמעט בכלל לעשות את זה באופן צבאי, אלא דרך הים. ודרך הים זו טנטורה. אז בואו נדבר על טנטורה. טנטורה, כפר לא מאוד גדול, יש לנו מפקד שנעשה פה ב-1945, בוודאי, הערבים היו שמחים מאוד אם חיפה, נמל חיפה היה, היה נופל לידיהם, אבל זה מה שיש. כי זה המוצא היחיד לים. לא היה להם אף, אמנם היה פה כפר קטן צפון עלינו שנקרא כפר לם, בסדר? היום זה מושב הבונים, 2 קילומטר מאיתנו, אבל לא היה לו נמל. כפר טנטורה הוא כפר מימים ימימה, יש פה נמל. אבל אני אומר ימים ימימה, אתם תראו היום אנחנו נגיע לחוף עוד מעט, ואתם תראו חוף דור, מופיע כבר בימי שלמה המלך כנמל חשוב, עוד אחר כך תקופה, הפיניקים הקימו שם נמל חשוב, זה כפר עם מפרצים, מפרצי מים טבעיים, בעצם זה אחד המקומות האידיאליים ביותר במזרח הים התיכון להקים בו נמל, כן, יש לו מפרצונים אין ספור טבעיים, ולאורך השנים זה גם היה מקום שבו בפועל היו, הייתה מתבצעת, היו מתבצעים הרבה מאוד עסקאות מסחר דרך הנמל הזה, אם זה אבטיחים, ואם זה דייג, ואם זה כותנה, כבר במאה ה-18 דייר אל עומר, שליט הגליל, מקים נמל, מחדש, מקים מחדש את הנמל בטנטורה, כדי לייצר ממנו כותנה, לסחור בכותנה בכל אל מול אירופה. כלומר, זה היה נמל קלאסי. אז הכפר הוא קטן, אבל זה כפר קטן שבו כולם כמעט פרנסתם על הנמל הזה. וכיוון שאין לנו פתרונות אחרים, קיסריה וחיפה נפלו, מבחינת הערבים, אז הנמל של טנטורה הוא בעל חשיבות גדולה. על פי המפקד שעשו הבריטים ב-1945, בטנטורה מתגוררים 1,490 תושבים. לא כפר מאוד גדול, למשל איגזים או אין רזל מבחינת, בוודאי איגזים, כפרים יותר גדולים, אבל זה כפר יחסית מבוסס. יש לו יחסית אוכלוסייה יותר עשירה או יותר מבוססת מבחינה כלכלית. זה בא לידי ביטוי למשל בזה שכמעט כל הבתים פה היו עם גגות בטון ולא סתם היו בתי אבן פשוטים. היו פה כבישים, היו פה רחובות מסודרים, זה לא היה בנייה מגובבת של פה בית, שם בית. אמרנו שהייתה להם גישה לים ולכן הייתה להם יכולת להביא גם אוכל וסחורות וגם תחמושת ואפילו לוחמים להביא מבחוץ. ככה שהיה ברור שהקרב על טנטורה הוא מפתח חשוב מאוד. למה הוא מפתח חשוב? כי הערכה הייתה שאם נכבוש את טנטורה, אנחנו נחנוק סופית את כפרי המשולש הקטן. ברגע שטנטורה, המוצא האחרון שלהם לים, ייסגר, יהיה בידינו, מה יישאר להם? שום דבר. כל האזור שמסביבם הוא ישראלי, אזור היבשתי, הכבישים ישראלים, הכפרים הבעייתיים נוטרלו, כן? ושלושת הכפרים האלה, האחרונים שנשארו, ההנחה הייתה שהם יקנעו מאליהם, כבר לא יהיה להם, זהו, החמצן, צינור החמצן שלהם יסתן, והבעיה תיפטר. ולכן, המחשבה הייתה, בסוף חודש מאי, כבר בסוף חודש מאי, שבוע אחרי הקמת המדינה, לייצר כאן את המבצע הראשון של אלכסנדרוני באזור הזה, מתוך הנחה שלמה להילחם עכשיו בשלושה כפרים נוספים, אם אתה יכול דרך הכפר הרביעי והחשוב שבהם
בעצם נפתור את הבעיה כולה. מי שלקח על עצמו את ה... מי שלקחה את המשימה הזאת על עצמה הייתה, היה הגדוד 33 בפיקודו של בנצי פרידן, שיחד עם כמה גורמים נוספים בגדוד עושה פה סיור הכנה מקדים. הוא רוצה לקחת מודיעין, מה היה לנו? אז היה לנו איזשהו צילום אוויר יחסית לא מעודכן. כמה אנשים זה גדוד? 250, 300 לוחמים בגדול. אבל עוד פעם, כל גדוד אמרנו, מתנהל, צריך להבין, אמרנו, זה גדודים שצמחו מהשטח, מהמשקים פה ומשקים שם. בגדול, 250, 300 לוחמים פלוס כל המפקדות מסביב, אמורים פחות או יותר לתת את הרעיון. במקרה שלנו שלוש פלוגות, פחות או יותר כל פלוגה, 80 לוחמים פחות או יותר, כאשר בנץ פרידן, מפקד הגדוד, עושה פה סיור הכנה מקדים, אבל כמובן שהוא לא ממש יכול היה להיכנס את הנטורה, אז הוא עשה סיור הכנה הכי, נקרא לזה... הרכבת. בדיוק, הכי פרימיטיבי שיכול להיות. פשוט עלה על קו הרכבת, שעבר לידינו פה. אנחנו, אתם תראו עוד מעט שניסע לכיוון חוף טנטורה, אז אתם תראו שאנחנו עוברים ליד, חוצים בעצם את מסילת הרכבת. מסילת הרכבת עברה באותו מקום שהיא עוברת היום. הוא עלה על הרכבת, הרכבת עדיין הייתה תקופה נסעה נורא לאט, והוא פשוט הסתכל טוב בחלון, צילם קצת, ו... מראש בא עם צילום אוויר, ופחות או יותר ניסה לוודא שמה שהוא רואה בעיניים, המעט שהוא יכול לראות בעיניים, תואם למה שיש לו בצילום האוויר, מבחינתו, זה המקסימום שאפשר היה לעשות, וכך הוא באמת עשה. וכשהוא יוצא מהרכבת בחיפה, אז הוא משוכנע שפחות או יותר מה שהוא ראה, ומה שהוא יש לו בצילום אוויר, זה מה שיש לו, ואפשר לצאת לדרך. וכך יחלק בנצי פרידן את ה... כוח שלו לשלוש יחידות שונות. אני לא יודע אם תצליחו לראות בצורה עיני את זה בגדול. לא יודע איפה אני אעמוד פה, אולי מי שאני, צר לי שאין לי עיניים בגב או... זה אבל, אלי. תראו, זה קו החוף, בסדר? הלבן פה זה קו החוף, עכשיו טנטורה, בסדר? אנחנו נמצאים כאן בית הספר. שימו לב שבית הספר היא אחד המקומות שנמצאים באזור המזרחי יותר של הכפר, למרות שהיו אזורים יותר מזרחיים. זה בית הספר, בסדר? יש לנו באזורים יותר מערביים בכפר, רוב רובו של הכפר נמצא מערבה לנו, צמוד לקו החוף, אנחנו כאן. רוב רובו של הכפר נמצא כאן על קו החוף. כאשר יש לנו שלוש נקודות אסטרטגיות חשובות בכפר הזה. בולטות, יחסית גבוהות, שמי שתופס אותם יכול יחסית יותר בקלות להשתלט על הכפר. נקודה אחת אמרנו, זה בית הספר, מבנה יחסית גבוה ושולט שנמצא גם במבואות המזרחיים, ועוד פעם, הוא שולט על הכניסה המזרחית לכפר. שני המבנים האחרים, האחד מסומן פה ממש בקצה העליון של, של המפה, מסומן פה בקו, בעיגול אדום, זה מה שקראו הערבים הבורג'. יש שם איזשהו מגדל, כנראה, אנחנו לא יודעים, ממלוקי או צלבני, שנמצא במבואות הצפוניים של חוף טנטורה. כנראה תל דור. הוא נמצא באזור של תל דור. המבנה עצמו לא שרד יותר מדי היום, אבל הוא נמצא באזור הזה שם של כנראה אחד המבנים העתיקים, כנראה עותמני, שנמצא באזור תל דור. והוא מבנה חשוב, כיוון שהוא שולט, שוב פעם, הוא שולט על המבואות הצפוניים של הכפר, והוא גבוה. והמבנה הכי גבוה בכפר עצמו, גם אותו אנחנו נראה היום, הוא נקרא... קראו לו, אפשר לקרוא לו, המבנה של רוטשילד, או מה שאנחנו קוראים להם, המסגגה. אותו מפעל שהקים רוטשילד בסוף המאה ה-19 כדי לייצר בקבוקי זכוכית, והוא מבנה גבוה, הכי גבוה בכפר, וגם הוא נקודה מאוד אסטרטגית. כלומר, מסגד היו מסגדים, אבל המסגדים... אנחנו משתמשים במנהרת לצלפים. נכון, אבל במקרה הזה בנצי מארגן, מסמן שלוש נקודות יותר אסטרטגיות מבחינתו. שוב פעם, בית הספר במזרח, הבורג' בצפון, ובקרא לזה צפון מזרח הכפר נמצא גם נמצאת המסגגה. זה אומר שמחלקים את כל הכוחות לשלוש פלוגות. פלוגה אחת, עוד פעם, תזכרו שנקודת הכינוס נמצאת כאן. נקודת הכינוס נמצאת כאן, לא רחוק מכפר פרדיס, נמצאת כאן, קצת דרום עלינו, ומכאן ישלחו שלוש פלוגות. פלוגה א', שהיא תהיה הפלוגה העיקרית, תצטרך לנוע צפונה שעתיים לפני שעת השין, מה שנקרא, או נקרא לזה זמן ההסתערות,
ולהגיע לנקודת זינוק עד סמוך לשעת השין אל הבורג' היא מוכנה להסתערות. מה? הכל בהליכה. הכל בהליכה, לא הליכה מאוד ארוכה, כמה קילומטרים, להגיע עד אזור הבורג' לקראת שעת השין. לאחר שהיא תשתלט על הבורג', אתם רואים שיש פה כמה מחלקות, מחלקה אחת מפלוגה א' אמורה להגיע ישירות לבורג', מחלקה שנייה להיות ערוכה להסתערות על המסגגה, מחלקה שלישית לרדת פה לכיוון מרכז הכפר. פלוגה ב' אמורה להשתלט על בית הספר. נגיע לבית הספר ולתפוס אותו ולהשתלט בעצם על המבוא המזרחי והעיקרי, מבוא המזרחית העיקרית של הכפר. ופלוגה ג' אמורה להגיע מדרום. אמורה להגיע מדרום. יש שם באזור הזה, באזור הדרומי שלנו, אתם גם תראו, אפשר לראות את זה גם מפה, יש לנו רכס קורקר. רכס קורקר, דיונות. אזור שקל מאוד להתחפר בו גם לאויב, קשה מאוד לראות מה קורה על הדיונות, יש המון המון צמחייה גבוהה של הדיונות, צמחיית החיגור הצומח של רצועת החוף שלנו, אזור מאוד מאוד קשה למעבר, אבל לכולם ברור שאם לא נתפוס אותו תוכל להגיע תגבורת אזורים אחרים, המטרה הייתה לבלום את התגבורת מדרום. אז עוד פעם, בואו נסכם, פלוגה א' מגיעה אמורה להגיע צפונה ולהתחלק לכמה מחלקות, לתפוס את הבורג', לתפוס את המסגגה, לתפוס את מרכז הכפר, זה בעצם כוח הכיבוש העיקרי. פלוגה ב' להגיע לבית הספר, פלוגה ג' להבטח ובעצם לפתוח את הציר מדרום. כן. אנחנו מדברים, שאלה טובה, אנחנו מדברים על הלילה שבין 23 ל-24 למאי, מוצאי שבת. מוצאי שבת, 23 במאי, המטרה הייתה להגיע לקראת חצות, להיות ערוכים, כל יחידה הייתה אמורה להגיע לנקודה שלה, ואז ממש בשעת השין, ביחד, במכת אש אחת, להסתפת איזושהי ירי ארטילרי רציני, ואחרי כמה דקות שהירי ארטילרי פוסק, מה שנקרא ריכוך ארטילרי, להסתער רגלית ולתפוס את הנקודה. במקביל, יחד עם השלוש פלוגות הללו, הייתה צריכה להיות יחידה נוספת, מחלקה נוספת שאמורה להבטיח את ההגעה מצפון ליד כפר לם, מושב הבונים של היום. יש כוח של חיל הים, שגם הוא נמצא בתמונה, והוא אמור למנוע תגבורת ערבית שתגיע לנמל טנטורה מכיוון לבנון, להשתלט על הכניסות לנמל טנטורה, ובמקביל יחידות ארטילריות שיושבות באזור כביש החוף, כביש 4, וקצת על מורדות הכרמל, וגם הם לתת קצת ארטילריה כשצריך, כן. אני יכול להגיד משהו על מי, לגבי הייתה המלחמה, למה היה האופי של... בדיוק לשם אני מגיע. כן, בדיוק לשם אני מגיע. זהו, אז זה אלכסנדרוני שלנו. מי נמצא באלכסנדרוני? פלוס קצת חיל הים, קצת תותחנים של ארטילריה שהייתה אז, כן, בחיל התותחנים הצעיר. ובמקביל בצד השני, מי שנמצא זה... מסתבר שבטנטורה, על פי הערכה המודיעינית, היו הרבה מאוד חמושים. חלקם מקומיים, חלקם... כך לפחות נטען, למרות שבשנים האחרונות יש כאלה שמנסים לומר שזה לא בדיוק היה משמעותי, אבל היו פה כנראה גם לוחמים עיראקים שהגיעו לכאן. עכשיו תבינו, תושבי טנטורה, אמרנו, היו יותר מבוססים, יותר עשירים, היה להם הרבה יותר מה להפסיד, הם הבינו מה קורה אם הם מפסידים, היה להם מאוד ברור שלהפסיד, פורשו של דבר, לקום וללכת במקרה הטוב, או שמישהו ידע כשאתה קום ואתה תלך, לא ברור לאיפה, אתה בעצם הופך להיות פליט. ולכן מסתבר שאנחנו יודעים היום שבכפר היו כנראה קולות לכאן ולכאן, היו כאלה שבאו ואמרו ממשיכים להילחם עד הסוף, אנחנו כרגע צינור החמצן העיקרי של הדרך לחיפה, של הצד הערבי, והיו כאלה שאמרו למה, מה קרה, מה יש לנו, בואי תראו פרדיס, פרדיס אף אחד לא מתעסק איתה, אף אחד לא נוגע בה, מעמדה מובטח, הורידו את הראש, הם הבינו כרגע מי הצד החזק בגזרה הזאת, בואו נלך איתם. מה שאנחנו יודעים היום זה שקציני המודיעין של השי, מה שנקרא שירות הידיעות שהגיע אלינו עוד מימי ההגנה, נכון? בעצם חיל המודיעין הבתולי של אז, בא ואמר שכנראה העובדה שחמושים יחידות נוספות מגיעות בעיקר דרך הים לכיוון טנטורה, הם כמובן לא, אין להם מה להפסיד, הם מגיעים לטנטורה, הם לא גרים פה, אין להם שום משק פה, פרנסתם לא תלויה פה, הילדים שלהם לא גרים פה ולא האישה ולא הסבא והסבתא, הם כמובן באו חדורים, באו להילחם, והם הצליחו להטות את הכף אל הכיוון הניצי יותר, אל הכיוון הלוחמתי, וככה בסופו של דבר טנטורה ממשיכה להיות גורם קריטי.
קריטי בלחימה הערבית באזור הזה. ולכן יוצאים למבצע הזה, מבצע יקרה מבצע נמל, כי אמרנו, כי בסיסו התפיסה של נמל טנטורה והחשיבות שלו בגזרה הייתה עצומה. וכך באמת יוצאים לדרך, אלא שכבר בשעתיים הראשונות אמרנו, בשעתיים שבה הם בהם הכוחות אמורים לנוע לכיוון נקודת ההסתערות, יש תקלה. מה קרה? פלוגה א' שעושה את דרכה לכיוון הבורג' כנראה לא העריך הנכון שבאזור הזה של הדיונות הצפוניות שמצפון לכפר יש כל מיני שבטים בדואים עם הרבה כלבים כמו שיש פה, וברגע שהם הלכו שם בלילה מסתבר שהכלבים שמעו אותם, התחילה נביחה המונית של עשרות כלבים, הם התגלו וכל גורם ההפתעה קרס. לא הייתה ברירה, כשזה קרה נתן בנצי הוראה, חברים, זהו, התגליתם, הכי מהר שאתם יכולים להסתער. ופה מתחיל המבצע, במקביל, בצד שלנו, בגזרה של פלוגה ב', בית הספר, מסתבר שגם כאן הגזרה לא הייתה כל כך מופתעת מהפלישה שלנו, היו פה כבר לוחמים רבים מאוד בצד הערבי שהתבצרו פה באזור בית הספר, כולל גג בית הספר, שהכוח שלנו מגיע, מסתבר שיש פה אש תופת שניתכת עליו. לא רק זה, הערבים מרימים פה גם פצצות תאורה, שאז לצד שלנו לא היה, ופצצות התאורה האלה חושפים את הכוח שלנו, עד כדי כך שמפקד פלוגה ב' מבקש מבנצי, אומר לו, בוא, אני מבקש נסיגה, אני מבקש לקבל פקודת נסיגה, אני כרגע לא מסוגל לבצע את הלחימה, את המשימה שלי. אני כרגע תחת נחיתות גיאוגרפית, הם יושבים פה למעלה בראש המבנה, אני חשוף כרגע בדרך פצצות התאורה שלהם, רואים אותי, אני כרגע בבעיה גדולה, אומר לו בנצי, אין אישור נסיגה, תמשיך להילחם, תמשיך לנסות לעשות את שלך, ובסופו של דבר לאחר הקרב של שעתיים, אכן פלוגה ב' מצליחה להשתלט, עם קורבנות אמנם, להשתלט על מבנה בית הספר, ובעצם מבצעת את המשימה העיקרית שלה, ומכאן כמובן תצטרך להמשיך ולנוע לכיוון הכפר, תוך כדי שהיא כמובן משמרת את המבנה הזה. זהו, אני עוצר פה רגע את התיאור שלנו. אנחנו ניגש עכשיו אל האנדרטה של אלכסנדרוני שנמצאת פה. נתרשם מהאנדרטה, ואת המשך הסיפור אנחנו כבר נעשה בתחנה הבאה שלנו מחוץ למתחם הזה. סגן אלוף ואלוף. סגן אלוף ואלוף. כן, לא, אני אומר, מחט בעצם היה... כן, כן, תודה על התיקון. כן. אין לי בעיה, אני אתן לכם לצלם אותה עוד מעט, אתה רוצה עכשיו לצלם? היא נמצאת באינטרנט, אפשר למצוא אותה באתר של אלכסנדרוני. בואו. סליחה, במקורות שקראתי, היו שני בתי ספר, אחד לבנים, אחד לבנות. נכון. נכון? כן. זה אותו מבנה? אני לא יודע אם זה היה פה של הבנים או של הבנות, זה אני לא יודע להגיד לך, אבל זה היה הבית הספר. בפועל היה עוד מבנה בכפר, ששימש כבית ספר, אבל המבנה, כאילו, מה שנקרא, בשפה הצבאית בית הספר של הכפר זה המבנה הזה, לא יודע מי הוא פה בנים או בנות. חוץ מזה במקורות זה רשום 1889. מה? תאריך בניית הבית הספר. 1889? מה כתוב? בסדר. כמו שאני הבנתי שזה יותר מאוחר מהמסגלגן. המסגלגן נבנתה בסוף שנות ה-80 של המאה ה-19, ופה הבנתי שבנו את זה כמה שנים יותר מאוחר, תוך המאה ה-20, אבל אם אתה אומר... אוקיי, בסדר. מופיע פקם. איתן. סליחה, איתן. כן. בכפר, זה מה שמופיע בפקם. אתה יכול לראות זה בספר של החטיבה. היו 100 לוחמים בכפר, 3-4 נקלעים, ועוד כמה מרגמות 3 אינץ'. ככה שזה לא איזה כוח יחסית לגודל הכפר, זה לא איזה כוח חריג. כן, אבל תזכור שב... הביקור היה יותר אצלנו. אז זהו, תחשוב ש100 לוחמים מצד אחד, אבל מצד שני... שבהגנה, ברור. בדיוק, בהגנה, 1-3, ו... בסדר. אבל זה היה ברור שהמשימה כאן היא לגמרי ברת ביצוע. איזה מה?
עומדים עכשיו מול האנדרטה לזכר נופלי מבצע צה"ל של חטיבת אלכסנדרוני. האנדרטה, אתם רואים, בנויה בצורה קצת מעניינת, שלושה טורים של ארבע משבצות, פלוס עוד שני נופלים נוספים שנמצאים, אתם רואים, שהם מחוץ, כאילו מחוץ ללוח העיקרי של האנדרטה. היא בעצם בנויה כמו, ככה לפחות תיארו אותה בחטיבה, תיאר אותה אומן שעשה אותה, כמו לוח האורים והתומים שהיה על חזהו של הכהן הגדול, כן, 12 שבטי ישראל, 4-4-4, אלא שפה לא נפלו 12, פה נפלו 14, אני לא יודע למה בחרו דווקא בצורה הזאת להכין את האנדרטה, כשאנחנו יודעים שהיו יותר מ-12. בכל מקרה, יכולים לראות למטה, למעשה כל הנופלים שיש פה הם נופלי אלכסנדרוני, חוץ מאחד, מנחם כהן, מנחם בן חיים ושושנה כהן, שנמצא פה, אתם רואים, הלוח שלו מנותק, נמצא למטה מימין. הוא הנופל היחיד שלו מאלכסנדרוני, והוא איש חיל הים. איך בדיוק הוא נהרג בעניין הזה חלוקות הדעות? בחלק מההיסטוריוגרפיות מופיע שהוא נהרג בפליטת כדור במהלך השהות שלו על ספינת המלחמה. כנראה הוא הלך נשק דרוך ולא נצור, נפלט לו כדור והרג אותו. בהקשר אחר, במקומות אחרים מופיע סיפור אחר לגמרי, שבו כוח הארטילריה שלנו מזהה ספינה שמתקרבת לאזור החוף, אזור נמל טנטורה, זיהו אותה בטעות כספינה, ספינת אויב שבאה לתגבר את האויב, ירו עליה, ירו חזרה, בחילופי האש האלה לא הבינו שבעצם מדובר בספינה שלנו, מה שנקרא דו צדדי, ובחילופי האש האלה נהרג מנחם כהן. אז אם הוא נהרג מפליטת כדור או נהרג מדוץ, אני לא יודע, בשני המקרים זה תקלה חמורה. מה שעוד יותר עצוב זה שאביו, גם אביו לחם יחד איתו במלחמה, שניהם לחמו במלחמה, ואביו נהרג 3 חודשים קודם לכן, והבן נהרג כאן בטנטורה הכואב הזה. עוד פעם, סיפור כל לוחם ולוחם, אני אשאיר לכם, אחר כך תלכו לאתר יזכור ותקראו, רק אני רוצה שיזכרו את השם בנימין פיש, בסדר? בני פיש, שהנפילה שלו שינתה פה באיזשהו מובן את אופי הלחימה. תזכרו את זה, נדבר על זה כשנגיע אל מה שהיה פעם לב הכפר. רוצה להגיד מילה אחת באופן כללי לגבי האנדרטה, לגבי האנדרטות אלכסנדרוני. זו לא אנדרטה ותיקה במיוחד. נמצאת פה אולי 12-13 שנה, וכמו האנדרטה הנוספת שנראה היום בעין איילה, אנדרטת נופלי מבצע שוטר, וכמו עוד רבות אנדרטאות רבות נוספות שהעמידה אלכסנדרוני בשנים האחרונות, זה קצת מוזר. מה אתם מעמידים לי פה אנדרטה ב-2005, כשהסיפור קורה ב-1948? למה לא באתם לפה חודש אחרי, שנה אחרי, חמש שנים אחרי? מה יש להיזכר ב-2005? והתשובה היא שבאלכסנדרוני הבינו משהו חשוב. הם הבינו אותו בעקבות הסיפור שאנחנו נספר שקרה פה. הם הבינו בעקבות הוויכוח ההיסטורי מה קרה בטנטורה, ואני מניח שחלק מכם כבר מבינים על איזה סיפור אני מדבר, וגם אלה שלא, טדי קאס, הסיפור הזה אנחנו נספר אותו בהרחבה בהמשך. בעקבות הוויכוח על הנרטיב, מה באמת קרה ומה עשו פה באמת, ומה היה מקומם של הלוחמים כאן, ובאיזה צורה הם לחמו, ואיזה ערכים עמדו לפניהם, כן? הייתה איזושהי תחושה שדור, שני דורות אחרי המלחמה, הסיפור של אלכסנדרוני מתחיל להישכח. כי לצערנו הרב הגיעו עוד מלחמות לאחר מכן, ולצערנו הרב הציבור הישראלי כבר לא מסוגל להכיל כל כך הרבה סיפורי גבורה וסיפורים, וגם לאורך השנים גם התחילו לצאת כל מיני מחקרים וההיסטוריונים החדשים, ופתאום התחיל להיות איזשהו ערעור על הסיפור ההיסטורי המקובל שהיה עד אז במלחמת העצמאות, ואנשי אלכסנדרוני ראו איך לאט לאט תרומתם הגדולה מאוד להקמת המדינה הולכת ומתמסמסת לה, מצד אחד על ידי בורות גדולה, סיפורים שכבר אף אחד לא מספר אותם, ומצד שני על ידי דיסאינפורמציה, או לפחות לתפיסתם, שנזרקת לחלל האוויר. ולכן הם מחליטים, עמותת ותיקי אלכסנדרוני מחליטים לפני, פחות או יותר ב-2000, החל מ-2003-2004, נתחיל להעמיד אנדרטאות בכל מיני נקודות חשובות לאורך הגזרה של אלכסנדרוני, כדי שאנשים יגיעו לכאן ויספרו את הסיפור, ודרך האנדרטאות האלה נסו גם לזכר. כמובן זה לא רק אנדרטאות, זה גם פעילות חינוכית, הרצאות שהם נותנים, אתר אינטרנט שהם פתחו. לצערנו הרב, מוותיקי אלכסנדרוני לא נשאר היום כמעט אף אחד,
ואת האחד או שניים שנשארו, אני, לפחות אחד מהם אני אשמיע לכם אותו היום, מרעיון שאני עשיתי איתו, אבל, ואין כבר היום הרבה דרכים לקבל אינפורמציה מהשטח, אבל הם כן מבינים היום שהדור השני צריך לקחת עצמו את המשימה, ואכן מתחילים לראות ניצנים של הדבר הזה. כן. האנדרטה הזאת קיימת משנות ה-50. את השנים שאתה אומר, הם פשוט חידשו את זה בעקבות הסיפור של טדי קאנס. כן. אבל זה קיים מתחילת שנות ה-50. כן, אבל אז כאן ספציפית, הייתה איזושהי אנדרטה שעמדה כבר מקדמת דנא. כן, כן, כן. יש בדיוק אותו דבר. כאן ספציפית עמדה אנדרטה מקדמת דנא. ברוב היחידות, תלך בעין איילה, ותלך היום לנתניה, ותלך עוד מקומות, אנדרטת קקון, לא היו אנדרטאות בכלל. מה? מה? שהם התחילו, זה הפך להיות אצלו מגפה. לא יודעת אם אני לא משתמש במילה מגפה. זה לא, זה היה מוגזם, בבת אחת. אבל זה היה, אמרנו, כאיזושהי תגובת נגד לסיפור שנספר אותו בהמשך. טוב, אנחנו, אגב, מה שעצוב באנדרטה הזאת, שאתם רואים כמה הנגישות שלה, רוב האנשים פה, מי סיפר לי קודם ש... אפילו אתה סיפרת לי... לא נותנים להיכנס, אגבו. לא רק שלא נותנים להיכנס לפעמים, כן, מי בכלל מכיר את המקום הזה, ואפילו אנשי דור ונחשולים בחלקם, תשאל אותם, איפה אמרת על הצנדרון, אני לא מבין מה אתה מדבר. שאלת, אבל אתה לא יודע. בדיוק. טוב, אגב, גם השלט שמפנה לפה, לאתר עצמו, לא היה קיים עד לפני כמה שנים, ובאמת, אם אתה לא באת מוכן מראש, לא היה שום סיכוי שתכיר בכלל שיש דבר כזה. טוב, אנחנו נחזור לרכבים. הצירה הבאה שלנו תהיה בחניון הגדול של חוף דור. כלומר, יוצאים החוצה, פונים שמאלה, ממשיכים מערבה עד הסוף, עד החניון הגדול של דור. שם אנחנו נתרכז בכניסה לחוף דור, בסדר? בכניסה. יוצאים החוצה. שמאלה, מערבה, עד לחניון הגדול של חוף הרחצה, וניפגש בכניסה לחוף הרחצה, משם נצעד.